ובכל זאת, ועשו לי מקדש, זה רלוונטי גם כיום, שכל אחד ואחד יבנה לו מקדש אצלו, שהוא בחייו יהיה כהן שעובד את עבודת השם. כל אחד עובד את עבודת השם. מהי עבודת השם לכל אחד? זה התורה, תורה ומצוותיה. זה עבודת השם, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. והדבר הזה יוצא שבעצם בזה שכל אחד הוא כהן שעובד את עבודת השם במקדש חייו, בזה בעצם הוא שותף להכין נדבכים לבניין בית המקדש בהר הבית בירושלים, שאנחנו מתפללים שיבנה במהרה בימינו. אמן.